חברה יקרה ואהובה שלי, מזל טוב ליום הולדתך, שפע שמחה ובריאות איתנה, אוהבת מעבר למילים, מלכה. מזל טוב תמי, שפע אושר, בריאות ושמחה, שתמשיכי ליהנות ולטייל בארץ ובעולם עם החברות והמשפחה. הרבה מזל טוב, אוהבת המון המון. תמי חברתי היקרה, ברכות ליום ההולדת ה-70. ביום מיוחד זה אני מאחלת לך בריאות, שמחה וים של אהבה, שתמשיכי להיות האור בחיי הסובבים אותך עם החוכמה, הצחוק והלב הרחב, שתגשימי את כל משאלות ליבך לעוד שנים רבות. מאחלת חברתך האוהבת בתיה. היי תמי, אישה יקרה, אני כל כך שמחה שהכרתי אותך. אני מאחלת לך המון מזל טוב, אושר, נחת, שמחה ובעיקר בריאות. תמי אהובה, מזל טוב, עד 120. מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. כמה כיף לכל האנשים שסובבים אותך, עם כל הטוב שיוצא ממך. בריאות ושמחה. שרה אילתית. יש לי חברה והיא מהממת, אני אוהבת אותה בלב. תמי אהובה, אישה יקרה שכמוך, שמחה להיות חברה שלך. את מדהימה וכיפית, ואני מאחלת לך את כל הטוב שיש, בבריאות, בשפע, וכל מה שאת מבקשת לעצמך. לתמי מזל טוב, זכיתי בחברה אמיתית, הרבה בריאות ונחת מהמשפחה המקסימה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לתמי הענקית. את ענקית תמי. את אישה מהממת, מדהימה, עם לב ענק, הרבה שמחת חיים, נתינה ללא גבולות ואהבת הזולת. אני מאחלת לך שביום ההולדת הזה, המציין יום הולדת עגול, 70, קודם כל עד 120 שנים של שמחות, של אהבה, של טיולים, של הנאות, שכל מה שליבך חפץ, נחת מהמשפחה ומכל הסובבים, ושתזכי לעשות הכי טוב למענך ולמען כל מי שאת אוהבת. מכל הלב, עם המון אהבה, הערכה והוקרה. תמי חברתי היקרה והאהובה, יום הולדת שמח. 70 זה גיל שבו אפשר כבר להתחיל. מאחלת לך הרבה אושר, שמחה, בריאות, שתמיד תהיי מחובקת ואהובה ועטופה ביקירייך. תמשיכי ליהנות ולטייל בעולם. אוהבת אותך הכי בעולם. נשיקות חמות. לתמי חברתי, יום הולדת שמח ופורח. שפע ברכות ואיחולים לבביים. מזל טוב. תמוש יקרה שלי, מזל טוב לחברה היקרה והאהובה, אמא נפלאה, אשת חיל. אני כל כך מעריכה אותך, כל כך מעריצה, ומאחלת לך מזל טוב ענק. מזל טוב תמי חברתי היקרה, בחורה מלאת כישרונות, עושה הכל באהבה. תמשיכי לעשות את כל מה שאת אוהבת. אשת חיל מי ימצא, יעקב מצא. תמשיכי לטייל ולקייף עם המון בריאות, עם משפחתך, עם חברותייך היקרות. תמי מזל טוב, בריאות, איך הילדים גדלו מהר, החיים רצים. העיקר שיהיה לך בריאות, נחת מהמשפחה, מיעקב, מהנכדים, ועזרת השם תזכי לעניינים. אמן. תמי יקרה, ליום הולדתך אני מאחלת לך המון מזל טוב, שיהיה לך בריאות, אושר, אהבה, תמשיכי לטייל ולכבוש את העולם. תמוש, ציפור אחת לחשה לי שיש לך יום הולדת, אז אני מאחלת לך בריאות וכיף. תמי יקרה ואהובה, מזל טוב לכבוד יום הולדת עגול ומיוחד, יום הולדת 70. מאחלת לך בריאות איתנה, תמשיכי לבלות ולטייל המון. אוהבת המון, נשיקות. מזל טוב לתמי היקרה, הרבה בריאות ואושר,
תמשיך להיות כמו שאת, מלאת האהבה והנתינה. ממני רבקה. מזל טוב תמי, המון המון אושר ובריאות, תמשיכי ליהנות מהעולם ותמשיכי ליהנות מהזוגיות המושלמת עם טרזן, כי אין על ג'ן וטרזן. אוהבת אושי. מזל טוב אהובה שלי, שיהיה לך המון בריאות ושמחה ואושר, המון נחת מכל המשפחה, מהנכדים, מהילדים. תמי שקשוקה, מזל טוב. שקשוקה וסחלבים, גם אוסרים מזל טוב.